אנשים בורים מהפלאפל. טוב, יש לנו מקום. איך השם? נילי. נילי, למה התחפשת? לאיצ'יקידן. להודית? הודית, איצ'יקידן. מי שחושב שאיצ'יקידן ההודית צריכה לקבל את העלייה לגמר כפיים עכשיו? היום, אשת הניקיון, אשת חולת הניקיון ורואה קלה מאיסטנבול. אני דודו, לפני שאני מדבר על התורה, אני תורם את הפרס במידה והקבל לנזקקים. אני התחפשתי למפקח בשמורה ששומר על החיות שהאנשים לא יטרידו את מנוחתם. תודה לכולם. אוקיי, מי שחושב שדודו צריך לעלות לגמר כפיים לדודו. אבל המחזור, המחזור. כן, אין מה להגיד, אין מה להגיד. בכלל אין ויכוח. על זה אין ויכוח. חבר'ה,